ערב טוב. תוכניתנו זאת חותמת את סדרת החורף של מוקד, ואורחנו הפעם הוא דוד בן גוריון. כן נמצאים עמנו מר דוד פדצור לימיני ומר שלום רוזנפלד לשמאלי. הייתי מציע, רבותיי, שנפתח את שיחתנו עם מר בן גוריון ראשית בקומפלקס בעיות חוץ ומדיניותנו כלפי העולם וגורמים שמחוץ לנו. מר רוזנפלד, בבקשה. מר בן גוריון, בזמן האחרון מתפתח בחלק מהציבור וגם אצל חלק מן הנוער מין תסביך אשם שהציונות במשך כל שנות קיומה, ובמיוחד בראשיתה כציונות מדינית, התעלמה מבחינה רעיונית מקיומו של היישוב הערבי בארץ, ומבחינה מעשית לא עשתה או לא עשתה די כדי לנסות למצוא הסדר עם הערבים, גם בתקופת טרום המדינה ובתקופת המדינה. הייתי רוצה לשמוע את דעתך בנושא הזה. זה לא נכון. זה נכון רק לגבי איש אחד גדול בציונות, הרצל. הוא כמעט שלא ראה את הערבים. אבל זה לא נכון כל התקופה מוויצמן ועד היום הזה. לא אומר עד היום הזה, כי אני לא רשאי לדבר אלא רק עד 63. אחרי 63 אני מתערב בעניינים. זה לא נכון. אם זה... אני חושב שהנוער כולו חושב ככה. לא אמרתי הנוער כולו. כן, לא, יש תמיד נוער מוכרח. חלק מהנוער מוכרח לטעות בזה כמה דברים. זה לא דעת הנוער. אבל זה לא נכון, אני זה שוב. אחד הדברים הראשונים שהוא עשה, ויצמן, הוא נפגש עם בנו של אמיר מתימן, ערבי, אז הוא היה ראש ערבים, ואחר כך ניסה. לא אמיר מתימן, אדוני מתכוון בנו של השריף חוסיין. השריף חוסיין. פייסל. והוא כל הזמן דאג לזה. אני מוכרח להכניס את עצמי קצת. אני נבחרתי ב-33 להנהלה הציונית. הדבר הראשון שראיתי חובה לעשות, לראות אם משהו מקובל בתנועה הציונית, שמה שאנחנו עושים זה גם לטובת הערבים, אם זה נכון, ואם זה יביא אותנו לידי הסכם. בשנתיים עסקתי בזה. קצת בהצלחה, קצת בלי הצלחה. ועד כמה שאני מכיר את עניינים אחרי כן, כשקום המדינה, אז היה רק אגף אחד ימני שלא החשיב את העניין הזה של הערבים, אבל הרוב העם הבין שחשובה השלום עם הערבים. מה פצור? בעידודך בפני הוועדה המלכותית בשנת 1937, אתה אמרת, כשאתה מאמין שהשכנותיה של ארץ ישראל, סוריה, עיראק ומצרים, יכירו ביום מן הימים שהאינטרסים של העם היהודי והאינטרסים של העם הערבי משלימים זה את זה. ומהם ההכרה הזאת תלך ותתפתח גם בקרב יושבי ארץ ישראל. מה אתה אומר כיום לאחר ההתפתחות מאז? אני גם עכשיו משוכנע בזה. לא אוכל להגיד מתי זה יגיע. אני מקווה שבמשך, נגיד, 10-15 שנים הבאות נראה את הדבר הזה. כי לא אוכל להגיד זה בהחלט, כי אפשר לדעת את העתיד, שמישהו לא יכול לדעת את העתיד, כי יש גורמים שסתומים ואנחנו נראים אותם. אבל זה לא נכון. תמיד היה הציבור שלנו תמיד יש יוצאים מן הכלל. וידע שהעניין הדאגה גם לערבים זה חלק מהציונות. אולי אני לא הסברתי את עצמי היטב בשאלת הפתיחה, ואנחנו עלולים לגלוש למישור לא נכון. אני, כשאמרתי שיש התסביך האשם, לא התכוונתי לכך שלא מכירים בעובדה שהציונות האמינה שמה שהיא עושה בארץ ישראל זה גם לטובת הערבים. מה שאני מתכוון הוא שהציונות מבחינה רעיונית לא ראתה, כך לפחות אלה המאשימים בכך, לא ראתה את העם הערבי שיושב בארץ ישראל, לא את הערבים באופן בודד או ציבור ערבי. זה לא נכון, רק בן הרצל לא ראה את זה, אבל כל אלה שכמה אחריו ראו את זה.
האם אתה היום, מר בן גוריון, רואה זאת? האם אתה היום מכיר בקיומה של ישות פלסטינאית ערבית כאן? אם כן, העניין השם פלסטינה זה רמאות, זה הומצא על ידי היוונים. ליוונים היו חשבונות מהיהודים, כי היהודים ניצחו אותם במלחמה. אז הם לא רצו שהארץ יקרא בשם יהודיה ברומאית. הם המציאו את החוכמה הזאת של פלישתים. היו שם יישוב פלישתים, כלומר יווני, זה יווני, שישבו על יד ים התיכון בדרום, אז אמרו, נקרא לכל הארץ הזאת פלסטין. אבל לא הייתה מדינה פלסטינאית, לא הייתה אומה פלסטינאית, לא הייתה פלסטינאית. נוצר משהו על ידי הפלסטינים בארץ, על ידי הפלישתים שבאו מיוון, ועל ידי אלה שקוראים להם עכשיו פלישתים, פלסטינאים. לא היה דבר כזה. תרשה לי לחזור לשאלה קודמת. שוב נחזור לרגע לשנות ה-30. באותם הימים אתה גרסת כי הסיבה העיקרית לכך שמן הנמנע להשיג הסכם יהודי-ערבי היא בראש ובראשונה בחולשתנו. וכסיבה שנייה מנית את החולשה של התנועה הלאומית הערבית. מאז עברו לפחות 34 שנים, אנחנו נתחזקנו, והתנועה הלאומית הערבית איננה כפי שהיא הייתה באותם ימים, גם היא נתחזקה. על סמך מה אתה משעין או מבסס את התחזית שלך שתוך 5-10 שנים, 10-15 שנים אנחנו נגיע למצב אחר? אני בונה על זה, אני אומר לך, בהחלט אי אפשר להגיד את זה. אי אפשר לדבר בהחלט על עתיד. כי הנביאים הישראלים, שהנביאים היחידים האמיתיים, הם לא אמרו מה יהיה, הם אמרו מה תהיינה התוצאות עם התנהגות כזו, מה תהיינה התוצאות עם התנהגות כזו. אבל לא ידעו מה יהיה, כי זה תלוי בהתנהגות של אנשים. אבל מדי שאפשר לראות, הגורם העיקרי עכשיו זה מצרים. זו המדינה הכי גדולה, ובראש המדינה הזאת עומד האיש הכי מוכשר בקרב המנהיגים הערבים, זה נאסר. הוא איננו רואה את הדבר העיקרי שנוגע למצרים, שאין ליבו נתון רק למצרים, הוא רוצה להיות מנהיג המערב. היו לו אמביציות יותר גדולות, גם מנהיג כל אפריקה, למנהיג האסלאם, אבל מזה כבר התייאש. אבל אני לא מניח שעשרות אלפים הסטודנטים שלומדים ויודעים את מצב עמם, ועדיין שיש ביניהם חלק גדול, אולי החלק הגדול ביותר, שהם דואגים לקריירה שלהם. הוא רוצה להיות מלומד, הוא רוצה לקבל משרה טובה, משכורת גדולה. אבל אינני יכול לעלות על הדעת שאין בקרבם, שיש 100,000, אין בקרבם 10,000 שהם דואגים לגורל עמם. ועמם הוא אחד המאמנים המתים שנשארו מימי הביניים, שהרוב של העם זה פלאחים. הם עניים, הם חולנים, הם חסרי כל השכלה. אז לא יבינו שיש צורך, יש דאגה פנימית לעם, לתקן את מצבם. הוא עשה כמה דברים עם נאסר, אבל רק בערים הגדולות. אבל את מצב העם לא שינה. ואינני מאמין שאין אנשים נבונים בקרב המצרים, אשר אינם רואים את זה, שיש עכשיו אנשים שרואים את זה, אני יודע, אבל הם לא חזקים דיין. אבל מכיוון שמספרם מתרבה, יש שתי אופוזיציות במצרים, בין קצינים, ואני מבין מדוע, ובין סטודנטים, בין האינטליגנציה. אם כן, הקצינים, אני מניח מפני שהם מפחדים. אם יעשה איזה דבר, אז ישלקו אותם. אבל בין הלומדים, בין האינטליגנציה, לא ייתכן שלא יימצאו אלפי אנשים שדואגים לעמם. אם הדאגה העם היא תתגבר, אז הם יתעסקו ויטיב את המצב, ואנחנו נוכל לעזרה רבה. אבל לא עניין העזרה שלנו, אלא לא השמרת ישראל זה העניין שלהם. מה זה ייתן להם? מר בן גוריון, איזה סוד, ואתה בעצמך רמזת פעמים מספר על ניסיונות שנעשו על ידך למצוא איזשהו גשר אל נאצר, במישרין, גם בעזרת מתווכים למיניהם. מה העלית? ובכן, אני ניהלתי משא ומתן, אני יכול לקרוא, באנשים מסוימים שניהלתי. זה 4 סוגים. אחד לבנוני, הגענו להסכם. יש לי ההסכם בעברית ובערבית. באיזו תקופה? זה הכל הייתה פתאום, כשמיד לאחר שנכנסתי לנו לצוות. שנות ה-30. זאת אומרת, לפני קום המדינה. לפני קום המדינה. על קום המדינה היו גם כן, אבל אסור לגלות. זה התנהל בתנאי סודיות גמורה. אני רציתי לפרסם,
טרם שראיתי, לאחר שקראתי את זה, ראיתי שאי אפשר לפרסם. ולכן, אז עם אחד בא כוח לבנון שיהרגו אותו. היה לי הפגישה הראשונה, הייתה לי עם הראש של הסתכלל בארץ, אנה בלעדי. אולי השם זה ידעו לכם. כן, כן. על השיחה הכי גדולה הייתה באמצעות איש אחר, מתווך, עם המופתי, שנמשכה 4 חודשים. והאחרונה הייתה עם לא מנהיג, אבל התיאורטי של הערבים, נוצרי, סורי, אנטוניוס. אבל עם השניים, עם ראש הסתכלל, אונה בלהדי, עם המופתי, הגענו להסכם. כי אני באתי מיד עם עצם הדבר. מדינה יהודית משני עברי ירדן, ועזרה לעמי ערב שישתחררו ויתאחדו. סליחה, יש לאדוני הסכמתו הכתובה של המופתי למדינה יהודית משני עברי הירדן? ובכן, אני גם לא דיברתי איתו, כי אני לא רציתי לפגש אותו והוא לא רצה לפגש אותי. נפגשנו עם מתווך, איש הגון וישר מאוד. וזה נמשך 4 חודשים, כי לא התחלנו ישר. אם אני התחלתי מהעיקר. אבל פה התחלתי ממה שמקובל בתנועה הציונית, אני לא האמנתי בזה מה שמקובל. אני אמרתי, אנחנו נגיד לכם ברכה וכולי, והוא ענה לי, אני בוחר שהארץ הזאת תהיה ענייה עוד 100 שנה, עד שאנחנו נוכל לפתח אותה. ואני הבנתי, ואני אמרתי בליבי, אילו הייתי במקומו, הייתי אומר אותו דבר. ואז ניגשתי לו בעיקר, הקמת מדינה יהודית ועזרה לערבים להשתחרר ולהתאחד. וזה, הוויכוח הזה, באמצעותו נמשך 4 חודשים, והגענו להסכמה. היה נחוץ רק שגם אנשים שיושבים בז'ניבה, הבת שלהם, שהוא יחתום. ונסעת להם. אבל המופתי, האיש שדיבר בשם המופתי, אמר כן. המופתי כתב וחתם משהו או לא? לא חתם. האיש אמר שם. לא, האיש, אני מכיר איש ישר. כן. אבל אני בכל זאת לא התכוונתי לזה. אתה עמדת שנים רבות בראש אבל אחרי המדינה. המדינה היו משא ומתן, אבל הם היו בסודי סודות. אני לא יכולתי למסור לחברי הממשלה. אם כי היו 4 חברים שהשתתפו בשיחות האלה. שרת, קולק ואחיו של... הוא עכשיו ודסל גולדה. 2 אחים שאביו היה נביא. הרצל. רגע, אבל זה היה עם נאצר או עם גורמים ערביים אחרים? זה היה עם נאצר, הכל עם נאצר. מתי? בימים הראשונים לאחר ההפיכה, או בשלבים יותר מאוחרים? חדשים הרדנו לפני מבצע סיני. והיוזם היה אייזנהאואר. הוא שלח איש מיוחד. אבל זה בסודי סודות. הוא שמע את זה כל כך בסודי סודות, שהייתי מוכרח לבקש את פולה של אשתי. הייתה לה שכנה ידידה. היא באה אליי שתיתן לה את ביתה, שיעזבו את הבית, לא הגידה לו שמה, שיתנו את הבית. אני מוכרח להתוודות שאני יודע בדיוק, פעם סיפרתי לך בבן גוריון איך שבמקרה הגעתי לבית הזה בדיוק כשהאיש ישב שם. האיש הזה לא רצה להיכנס למלון, שלא ידעו שיש איש כזה שנעלה שנתן. ובמצרים גם כן לא יכול לעשות את השמירה הזאת כמו שאני עשיתי לו, אבל גם כן הוא יצא רק בלילה לשוחח, ובמלון הוא היה טוריסט, הוא נרשם כטוריסט שם. אבל זה היה בתנאי של סודיות. לא יכול לפרסם. בכל אופן, טוענים שישראל מאז הקמת המדינה החמיצה יותר מהזדמנות אחת למגע או משא ומתן במגמה להגיע לשלום. אני יכול לדבר בידיעה על המדינה עד 63. זאת אומרת, בעצם 15 שנה. אם כן, נעשו ניסיונות מהשנה הראשונה, אחרי המדינה, עד השנה האחרונה שלי,